שלום וברוכות הבאות לפודקאסט, זה לא תינוק, זה אנדו. אני ליאור, ובפרק זה אני אשתף את הסיפור שלי ודברים נוספים בנושא אנדומטריוזיס. חשוב לי להבהיר שכל מה שנאמר בפודקאסט הוא מבוסס על ניסיון אישי שלי, על ניסיון של נשים אחרות שחולות, ויש גם מידע כללי או דעות של המשתתפות. בכל אופן, שום דבר שנאמר בפודקאסט הזה לא מהווה בשום אופן ייעוץ רפואי או תחליף לייעוץ מקצועי. אם את או אתה מתמודדים מבעיה רפואית כזו או אחרת, תמיד מומלץ לפנות לרופא מוסמך. אז בואו נתחיל. טוב, ליאור, תסבירי קצת בגדול מה זה בעצם אנדו. אני בשמו המלא, אנדומטריוזיס. זה ככה, מדובר, אני הולכת קודם לתת את ההגדרה by the book, מה שנקרא. מחלה דלקתית, תלוית אסטרוגן, פרוגרסיבית בדרך כלל, זה בעצם שתאים של רירית הרחם, מסיבה לא ברורה, לא נמצאים במקום הרגיל שלהם, אלא פשוט נמצאים בכל מיני מקומות בגוף. באמת בכל מקום בגוף זה יכולים להימצא נגעים, כמובן שמה שהכי נפוץ בגלל הקרבה האנטומית שזה מהרחם, אז מסביב לרחם, אבל מדגישה מבחוץ. זאת אומרת שזה בעצם, במילים אולי חוזר אחריך, זה בעצם תאים מסוימים שנמצאים בתוך הרחם, ממש בפנים, ואיכשהו... תיקון קטן, תאים דמויי רירית הרחם. אוקיי, אז זה תאים אוקיי, הבנתי, תאים שמדמים את מה שיש בתוך הרחם, רק בדיוק. מחוץ לרחם. בדיוק. אוקיי, וזה היה ההגדרה ההגדרה יותר מדעית, רפואית. מדעית, כן, ואיך את לא... היית מגדירה את זה במילים שלך? סיוט? כאבי תופת? כן. כמה זמן את כבר יודעת שיש לך את זה? מתחילת שנת 2021. כן, הבחנתי, ינואר 2021. אוקיי. כמובן שהסבל היה הרבה לפני. אמרתי תלוית אסטרוגן בהגדרה של זה? כן, תסבירי לנו קצת על האסטרוגן. אוקיי, אז בעיקרון בגלל... כן, ברור. בעיקרון בגלל איך שעובד המחזור החודשי בכלל והביוץ והדימום והריפוד של הרחם, כל המחזור החודשי, בגלל שמדובר בתאים שהם דמויי רירית הרחם, הם מתנהגים בדיוק אותו הדבר כמו תאים של רירית הרחם. זאת אומרת שכל המחזור החודשי שקורה לנו ברחם, אם זה ביוץ, ריפוד של הרחם או קבלת הווסת עצמה, כל זה קורה גם בנגעים שהם מחוץ לרחם, בנגעים של המחלה, ופה בעצם נוצרת הבעיה, כי כשזה מחוץ לרחם אין לזה איפה להתנקז, וזה יוצר הידבקויות בין איברים שונים, או פשוט נגעים על איברים או על הרחם עצמו, וזה יוצר כאבים בדרך כלל. ואני צריך קצת הבהרה בבקשה. לפי מה שאת אומרת, את אומרת זה מדמה את מה שיש בתוך הרחם בזמן ביוץ, נכון? הבנתי נכון. כן. עד כה הבנתי נכון. השאלה שלי עכשיו, אם זה, מה זה בעצם עושה מחוץ לרחם? זה כאילו... אותו דבר בדיוק מה שקורה בתוך הרחם. זה גורם לדימום? למה זה גורם? כן. כן? כן. דימום מחוץ לרחם? בדיוק. זה לא דימום פנימי? לאן הוא מגיע? אז זהו, אז בגלל שמדובר בכמויות שונות בדרך כלל, זה בדרך כלל לא יוצא באותה כמות, זה לא יוצא בכלל, אוקיי? מהנגעים של האנדו, הדימום שמגיע מהנגעים הוא מאוד מקומי, אין לו לאן להתנקז, כי זה לא בא מהרחם, וזאת בדיוק הבעיה, כי ככה זה יוצר את הדלקת המקומית, ואז בדרך כלל יש גם תסמינים פיזיים קשים. זה יכול להיות גם כאבים, אבל יש גם עוד כל מיני דברים שונים. אוקיי. שאלה אולי לא קשורה. דלקת זה דבר שהוא כואב. כן, שאלה אולי לא קשורה, מאיפה את יודעת את כל זה, כאילו, למדת רפואה? לא, אני חיה עם אנדומטריוזיס וחקרתי על זה והקשבתי להרצאות של מומחים.
לנשים אחרות שמאובחנות, למדתי מהן, למדתי מהעמותה, עמותת אנדומטריוזיס ישראל, שיש להם את המידע הכי מהימן, הכי מקצועי. האנשים של העמותה הם גם בקשר יומיומי עם המומחים, הן מתעדכנות כל הזמן בכל מיני עניינים רפואיים שקשורים לזה, מתוך הקהילה. אז בעצם מניסיון וכמובן גם המומחה שלי מן הסתם, בעצם הרופא שמטפל בי. מעבר לגורמים הרפואיים המוסמכים, זה בעצם מניסיון אישי שלך, ומניסיון של נשים אחרות. אוקיי, הבנתי. עכשיו תספרי קצת על עצמך יותר מבחינת ההתמודדות שלך עם האנדו. איך הגעת למצב, אם את אמרת קודם שסבלת מזה הרבה לפני שהבנת וגילית על זה, אז איך זה הגיע לסיטואציה שאת גילית על זה? כאן יש לצערי עניינים של רפואה מגדרית וכל מיני דברים כאלה, בין היתר. כי קודם כל זה מחלה של נשים, זו מחלה שקופה. יש מקרים ברמה של אפשר לספור על יד אחת לכמה גברים יש אנדומטריוזיס, אבל זה קיים, וזה בעיקר מן הסתם מחלה של נשים. איפה היינו? נערוך את זה. רציתי לשאול שאלתי לגבי הסיפור שלך, שכאב לך לפני כן, ואיך הגעת להבנה. המוח שלי הלך לכיוונים. זה נקרא מוח אנדו או סתם? זה נקרא מוח ADHD. אוקיי, אז בעיקרון אני סבלתי בכלל מעניינים של מערכת העיכול ובטן, מאז שאני זוכרת את עצמי, כאילו מה שנולדתי, כאילו אפילו אמא שלי מספרת שכאילו בתור תינוקת, כשנותנים טעימות ראשונות או בכלל מכינים אוכל לתינוק, שהיא ניסתה להאכיל אותי, היא ראתה כבר אז שיש לי כל מיני תגובות שונות ומוזרות למאכלים שונים, שזה גם באמת מתקשר לאנדו, אבל גם במהלך החיים אני קיבלתי וסת יחסית מאוחר, בסביבות גיל 16, אז אין לי רקורד של שנים של התמודדות עם זה, אלא בגיל יחסית מאוחר, ובהתחלה לא היו יותר מדי כאבים, כן היו כל מיני תופעות הורמונליות, אבל כאבים רציניים לא היו, זה אחר כך, אני מנסה להיזכר, בסביבות גיל 19, 20 כזה, בערך, שהתחילו לי כאבים יותר רציניים. אממה, חשבתי שזה נורמלי, שאלתי את הרופאה שאמרה שזה נורמלי, שאלתי אחרות שאמרו שזה נורמלי, ומה אני מנסה בעצם להגיד? שאף אחת, כולל הרופאה שהייתי אצלה, בכלל לא ידעו, לא העלו את ההשערה, אנדומטריוזיס, לא ידעו על זה, לא שמעו על זה, לא למדו על זה, ואני מדברת כאן על הרופאה, בין היתר, שזה סיטואציה שהיא לא, נגיד לגבר זה כנראה לא היה קורה, אני לא יודעת, אבל ברפואה לא למדו על זה, לא כל הגינקולוגים, היום זה קצת שונה, אני מדברת עכשיו על שנת 2012 כזה, בערך, 2012, בכל זאת אנחנו ב-2025, עבר קצת זמן, דברים השתנו לטובה, אבל בעיקרון כשחיפשתי, ניסיתי להבין למה הכאבים שלי כל כך חזקים, מה הבעיה, מה אפשר לעשות, לא מצאתי תשובות. אמנם הלכתי רק לגינקולוגית אחת, אבל עדיין, גם שאלתי את אמא, שאלתי כל מיני נשים שאני מכירה. אף אחת לא העלתה אפילו את הרעיון, פשוט מחוסר ידע, באמת. פשוט לא ידעו על זה. וזה התגלגל בכך שקודם כל הכאבים גם החמירו עם הזמן. עם החודשים, עם השנים הם החמירו. לא משנה, צבא, לא צבא, כאילו זה עם הזמן, ולאט לאט ראיתי שאני יותר ויותר תלויה במשככי כאבים, מבחינת כמות, מבחינת תדירות, ואני אומרת כאילו, אוקיי, משהו פה עדיין נראה לי מוזר, לא תקין, אולי פספסנו משהו, זה לא נראה לי הגיוני, כל כך הרבה, כזה סבל. עדיין, שוב, לא מצאתי כלום, זה היה אקראי לגמרי, פשוט ראיתי שמישהי במקרה אז פרסמה בפייסבוק, מישהי ששירתה איתי בצבא, בלשכת גיוס,
היא פרסמה את הסיפור האישי שלה עם אנדומטריוזיס, איך היא גילתה, איך היא קיבלה הבחנה, מה היא עברה עם זה. ואני קוראת את הפוסט ואני מוצאת את עצמי מזדהה ומזדהה ומזדהה. ואני כזה, וואלה, אולי זה מה שיש לי. כאילו, היא כתבה שם את השם אנדומטריוזיס, והיא כתבה שצריך ללכת רק למומחים גניקולוגיים שמבינים במחלה, שלא כל גניקולוג מבין בזה, מצב אבסורדי, כן? אבל זו הייתה הסיטואציה. ואז התחלתי באמת לחפש ולבדוק על אנדומטריוזיס, כמובן איך שבפעם הראשונה שכתבתי על זה בגוגל וניסיתי לחפש עוד מה זה אומר, זה סגרתי את המחשב מרוב בעלה ולא ידעתי מה לעשות, אבל ככל שחקרתי על זה יותר ויותר והגעתי לאתר של העמותה, או לאתר של ניצן ברנשטיין המדהימה שהקימה את העמותה, עמותת אנדומטריוזיס ישראל, ושמעתי גם מאחרות מתוך הקהילה של האנדו, נשים שיודעות דבר או שניים, בהרבה מקרים גם הרבה יותר מרופאים גניקולוגיים רגילים, והבנתי שאני צריכה להגיע לרופא מומחה ולהבין מה עושים, איך מטפלים, ובאמת הגעתי אז, זה היה ב-2021, בינואר, הלכתי עם אמא לדוקטור אלעד ברקוביץ', המומחה הכי מקסים והכי טוב, כאילו, יש לי חיבור מצוין איתו, הוא באמת מקצועי ואנושי, ואומנם ההבחנה לא הייתה רשמית או חד משמעית או ב-100%, כי ב-100% זה רק דרך ניתוח לפרוסקופיה, עדיין רק על סמך התסמינים, החשד, הבדיקות שהוא עשה לי, בדיקות גניקולוגיות, אבל לזה יש קצת יותר זה. אז הוא התחיל לטפל בי בעצם, התחיל לטפל בי בטיפול הורמונלי, ופניתי גם לתחומים שונים, תזונה וכאלה דברים, או דיקור. ובאמת ראיתי הטבה עם הזמן, וככל שהקפדתי, שאני מקפידה יותר וכו', זה, כן, ככה זה הסיפור בגדול. ואיך את, מבחינתך, איך זה היום? אחרי שהתחלת היום טיפול ב-2021, היום 2025 כבר. הייתה הקלה מטורפת, הייתה אז הקלה מטורפת. אני חייבת להגיד שיש לי בן זוג מאוד מקסים, קוראים לו מתן, הוא יושב מולי, סתם הוא לא יושב מולי. עם השנים, כשהכאבים התחזקו, תמיד היית שם לצידי ותמיד הבאת לי גם כדורים שביקשתי. אני אומרת, כשלא הייתי מאובחנת, לא ידעתי, פשוט סבלתי ולא ידעתי מה קורה פה. אל תגידי את זה ככה, כאילו הבאתי לך מורפיום או משהו כזה, אין לי דרך לעשות מורפיום. לא, הבאת לי אדוויל וחיממת לי כרית חימום במיקרוגל, שגם חימום מקומי עוזר. אז זה היה כאילו חלק מהעניין שראינו שזה כאילו משהו פה לא תקין, מה קורה. זה קצת מורכב בגלל שכאבים, גוף ונפש זה דבר שהולך ביחד. ובעיקרון כשהתחלתי להבין מה זה ואיך מטפלים בזה, הסיטואציה כאילו בלי קשר אליי באופן ספציפי, אלא בכלל במדינה בעולם, הייתה יחסית רגועה להיום באופן משמעותי. אז הטיפולים ממש כאילו, איך אני אגיד את זה? תקפתי את זה מכל כיוון. תקפתי את זה מכל כיוון מדעי, הוליסטי, לא שרלטני, כאילו דברים שבאמת אמורים לטפל במחלה, תזונה, אנטי-דלקתית, דיקור, הורמונים, בשביל לדכא את המחלה, לדכא את הפעילות ההורמונלית בגוף. וככל שהסיטואציה מבחוץ, הגורמים הסביבתיים, הסיטואציה הייתה רגועה יחסית, אז היה סבבה, כאילו באמת זה עבד והכל בסדר. עם הזמן, אנחנו עכשיו בשנת 2025, עברנו את הקורונה בסוף 2019, זה נמשך כמה שנים, המון לחץ חיצוני, פחד, חרדות שהתגברו, אנשים מתו על ימין ועל שמאל, ואז המלחמה שהתחלנו אותה באוקטובר 2023, 7 באוקטובר, שבת השחורה, החרדות החמירו, הכל החמיר, אז גם אנחנו עברנו מאז כמעט עוד מעט שנתיים, ביולי, אוקטובר זאת 3 חודשים,
אז זה תלוי מאוד גם בעניינים חיצוניים, מבחינת לחץ וסטרס וחרדה ופחד וממש סטרס פיזי של הגוף שמאוד משפיע. אז יש איזה תקופות, כמו בכל מחלה כרונית, יש אז עליות, בעצם, יש ירידות, אז בעצם זה הלחץ, דינמי. אז בעצם הלחץ משפיע על המחלה במידת מה? כן, כן, משפיע על הגוף באופן פיזי, וזה מתדלק דלקתיות, או המחלה הזאת היא דלקתית. את יודעת להגיד מה בדיוק כן. מתדלק את הדלקתיות בזה? כאילו מה בעצם גורם לדלקתיות להתגבר או לכאבים להתגבר? אני לא יודעת לשים את האצבע על משהו ספציפי, אבל זה יותר עניין מדעי כזה, שאני אישית באמת לא יודעת להסביר אותו, אבל זה עניין של חיבור בין גוף לנפש. לחץ זה גורם לא רק של חרדה, הוא גם מגביר חרדה, והוא גם לפעמים יוצר חרדה. את, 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 זה מגביר דלקתיות. את מכירה עוד נשים שסובלות מאנדומטריוזיס? בוודאי. את יודעת על עוד מקרים שנשים שהכאבים שלהם הוגברו עקב לחץ מהמצב הביטחוני? כן, בהחלט כן, לצערי הרב. כן, אני יודעת בוודאות שאני לא היחידה שהושפעה מזה. אתה יודע שהמצב הביטחוני כאילו גם דינמי משתנה, פה טילים מהחות'ים, פה טילים מהחמאס, פה מהחיזבאללה, מאיראן. יש לי חברה מאוד טובה שלמשל במערכה מול איראן היא מצאה את עצמה כמה פעמים בשבוע, גם במוקד של מכבי וגם במיונים בבתי חולים. כמה פעמים בשבוע, כן, אמרתי, זה לא הגזמה, זה באמת מה שהיה. וגם עוד נוספות שבאמת הרגישו החמרה בכאבים ובכל מיני תסמינים של המחלה. זה מאוד משפיע, זה משפיע על בן אדם בריא, סבבה? אז על אנשים חולים עם מחלות כרוניות, גם דלקתיות או לא דלקתיות, עוד יותר. רגע, קודם את הזכרת, אני רוצה להחזיר את הנושא טיפה אחורה. עברנו לדבר על נושאים שהם פחות אנדו יותר ביטחוני. כן, זה משפיע. דיברת על נושא הדיכוי ההורמונלי, ורציתי לדעת איך זה עובד. מה זה בעצם דיכוי הורמונלי? בגלל שמדובר במחלה שהיא דלקתית והורמונלית שמתקשרת למחזור החודשי, וכמו שהסברתי קודם, כל מה שקורה בתוך הרחם, במחזור החודשי, בביוץ, בווסת וכל זה, זה קורה גם אצל הנגעים שנמצאים מחוץ לרחם, הם מתנהגים אותו דבר. הם גם נהיים דלקתיים, הם מדממים, מתנהגים אותו דבר בדיוק, רק שאין להם לאן להתנקז וכל זה. בעצם השימוש בהורמונים, בעיקר הורמונים משולבים של אסטרוגן ופרוגסטרון, אתה יודע מה, בעצם בדרך כלל הטיפול הוא בדרך כלל בעיקר פרוגסטרון ופחות אסטרוגן, אבל גם השילוב ביניהם הוא גם עובד. זה מאוד אינדיבידואלי, כל אחת והגוף שלה, כל אחת ואיך שהגוף שלה מגיב. אבל בעיקרון הרעיון זה כשאנחנו לוקחות את ההורמונים ברצף, אנחנו מדכאות את הביוץ. מה זה ההורמונים האלה בעצם? מה זה הכדורים? הורמוני, זה גלולות למניעת הריון, זה מה שזה בדרך כלל. אוקיי. זה מה שזה, או רק פרוגסטרון, כי יש גלולות משולבות, יש גלולות של רק פרוגסטרון, יש גם מדבקות, יש זריקות, יש כל מיני אמצעים הורמונליים שונים, או התקן אפילו, יש כל מיני. אז רגע, אבל כשמדובר... סליחה שאני יוצר אותך. אמרת גלולות, אני מההיכרות שלי עם הנושא, ועוד היכרות הכלילה שלי עם הנושא, אני יודע שיש את הדם, יש כאלה גלולות שיש להם את הדם. כן, אני אסביר גם על זה. אוקיי. תכף אני אסביר גם על זה. אז בעיקרון, אני לא זוכרת בדיוק איך זה הולך עם גלולות שאין בהן פלציבו, כי אני לא משתמשת בגלולות כאלה כבר שנים. אני משתמשת בזואלי, זה אסטרוגן ופרוגסטרון, ויש להן פלציבו. בעיקרון, בתרופה הספציפית הזאת, שזה או זואלי או גלולות משולבות בכלל, מדלגים על הפלציבו, לוקחים בחפיסה את הגלולה הפעילה האחרונה, וקופצים ישר לגלולה הפעילה מהחפיסה הבאה. זה בעצם יוצר מצב כזה שלא אמור להתרחש ביוץ,
ואז המערכת ההורמונלית בעצם אנחנו מדכאים אותה, אנחנו מכבים אותה, וכן, זה משנה את הפעילות הטבעית של הגוף, נכון, אבל זה בעצם מונע בדרך כלל, בדרך כלל, כי יש נשים שכן מדממות בכל זאת, זה אמור למנוע ביוצים, אמור למנוע את הדימום הווסתי, אמור למנוע בעצם את הדלקתיות של הנגעים שנמצאים מחוץ לרחם ועושים את כל הבלגן. וזה בעצם מכבה, מדכא את המערכת ההורמונלית מהתהליך הטבעי שלה שעושה בגוף שלנו, וככה זה אמור להרגיע ולהשקיט את התסמינים של המחלה, את הכאבים וכו'. שוב, אני אומרת אמור, כי לא כל דבר עובד על כל אחת, לא באותה צורה, לא כל סוג, זה מאוד משתנה, מאוד אינדיבידואלי. אבל זה המנגנון. אמרת בהתחלה משהו על גברים שיש להם אנדומטריוזיס, אין להם רחם. זה מאוד נדיר. איך הרירית של צוואר הרחם מגיע לנגעים שמחוץ לרחם אצל גברים שאין להם רחם? אז זה כבר עניין גנטי. אז רגע, זה כבר עניין שהוא בדרך כלל גנטי. הגנטיקה, ההורים שלו הורישו לו את רירית צוואר הרחם? שנייה. כל גבר הרי מגיע מרחם של אמא שלו, נכון? מסכים איתי לגבי זה? נגיד יש לך אמא בהיריון שהיא חולת אנדומטריוזיס ויש לה נגעים ברחם, זה לא משנה מבפנים או בחוץ, נכון, אני יודעת, אמרתי שאנדו זה מבחוץ, אבל יש גם את האחות שלו, אדנומיוזיס, שזה גם נגעים שהם בתוך הרחם, בתוך השריר של הרחם, ניכנס לזה אחר כך. מה שאני מנסה בעצם להגיד שיש, הנגעים של האנדו זה נגעים שהם דמויי רירית הרחם, אני מניחה, אני פשוט לא כל כך זוכרת, קראתי על זה בעבר, משהו עם התאים של האמא מהרחם עוברים לתינוק, לעובר, כאילו עוברים לגוף שלו, ואז הוא נולד גם בעצם עם נגעים של תאים שהם דמויי רירית הרחם, זה קורה, זה מאוד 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 נדיר, אבל זה קורה גם אצל גברים. יש בכל העולם היום בערך 20 מקרים מתועדים ברפואה, אם אני לא טועה, ממה שקראתי, כל המידע הזה, זה מהאתר של עמותת אנדו והאתר של ניצן וכל זה, זה דברים שקראתי, זה מידע מהימן. זה נדיר, אבל זה קורה, וככה בערך זה קורה. גם המדע לא יודע בוודאות להסביר איך זה קורה, כי לא חקרו מספיק על אנדומטריוזיס ולא יודעים עדיין הכל בנושא. עדיין חוקרים את הדברים האלה ועדיין בודקים דברים. אבל ככה זה עובד, שזה עובר לגברים. ובעצם זה קורה, האנדומטריוזיס, המחלה עצמה היא מתמקדת ספציפית רק ברחם? לא דווקא. מתחילה מהרחם. הרחם נמצא באגן, זה בדרך כלל מתחיל באזור האגן. מתחיל שם. לאן זה יכול להגיע? לכל מקום בגוף לצערנו. גם בעבר חשבו שזה לא יכול להיות בטחול, ואז מצאו עדות רפואית שכן. עכשיו זה מעניין אותי, מצאו מישהי עם מקרה של אנדומטריוזיס בבוהן של הרגל. לא יודעת. יכול להיות שכן. מסקרן אותי. יש כאן גם עניין גנטי, כי יש מרכיב גנטי לאנדומטריוזיס. בדרך כלל כשיש... מאיפה זה מגיע? מהאבא, מהאמא, מהסבתא, מהדודה? בדרך כלל מהאמא, אבל שוב זה... הרפואה לא יודעת הכל עדיין, אבל בעיקרון יש כל מיני מחלות שהן מחלות גם נלוות לאנדומטריוזיס שמגיעות ביחד איתה. זה בעצם מה שאני אומרת עכשיו, זה כאילו שיש את הפוטנציאל, זה לא אומר שבכל אישה שיש לה אנדומטריוזיס שמובחנת עם אנדו, זה לא אומר שלכל אישה יהיה את כל הרשימה של המחלות הנלוות לאנדו, זה אומר שזה פוטנציאל כי יש כל מיני גנים שהם איכשהו, יש להם קשר אחד לשני מבחינת גנים שמעוררים מחלות של אנדומטריוזיס ומחלות רקמות חיבור כמו אלרס דאנוס,
או מחלות דלקתיות או אוטואימיוניות, זה מגיע גם עם כל מיני עניינים של בלוטת התריס לפעמים, צליאק, לפעמים מחלות דלקתיות, קרון, קוליטיס, כל מיני דברים כאלה. שוב, זה אופציונלי, זה לא אומר שלכל אחת שיש אנדו, יש גם עוד משהו כזה או אחר. אבל יש פתח, יש פוטנציאל. סוג של פתח, כן ולא. כי לדוגמה, בקשר לאלרס-דאנוס ומחלות רקמות חיבור של קולגן, מצאו שיש קשר באמת גנטי למחלת האנדומטריוזיס. לא סתם יש המון נשים שמאובחנות בפיברומיאלגיה למשל, אחרי שהן מאובחנות עם אנדו, ובהרבה מקרים זה בעצם מתגלה כאלרס-דאנוס, אבל עם אלרס-דאנוס יש עוד פחות מודעות, אז לא בודקים את זה אפילו. אנחנו נדבר על אלרס-דאנוס. כן, נדבר על זה בהרחבה יותר, גם אלרס-דאנוס יש לי, כן. אבל זה חלק מהתחלואה הנלווית, אז ציינתי. זרקת הערה קודם, אדנומיוזיס. כן. אמרת בגדול שזה דומה לאנדומטריוזיס, שזה בעצם בתוך השריר. אותו דבר, רק בתוך השריר של הרחם, כן. זה אותו דבר, זה נגעים דמויי רירית הרחם. אז עכשיו אני מבולבל. במיקום שונה פשוט. כן, עכשיו אני מבולבל. הרחם עצמו, יש לו את החלק הפנימי, שם רירי, נכון? יש לו 3 שכבות. הבנתי, אוקיי, זה מה שהתבלבלתי, השכבות. אז זה בעצם בשכבה הפנימית יותר. האדנומיוזיס נמצא בתוך השריר. הנגעים של האדנומיוזיס נמצאים בתוך השריר של הרחם. זה בעצם בשכבה הפנימית? או שאני מתבלבל? אוקיי, כן, זה בתוך, כן. אוקיי. בשרירים. להסביר לי, גם הזכרת פה מוקדם יותר, הידבקויות. הידבקויות. מה זה הידבקויות? מה זה, מה יש בזה? הידבקויות זה לא משהו שקורה באדנומיוזיס, זה של אנדו. אוקיי. כי אין לך איברים שונים בתוך השריר של הרחם. מה נדבק למה? הכוונה, זה יכול להיות הרבה דברים. יש נגעים במקומות שונים מחוץ לרחם, זה אנחנו מדברים כאן על אנדומטריוזיס, וסמוך לרחם יש איברים נוספים שנמצאים ברצפת האגן. יש את מערכת השתן, שלפוחית השתן, יש את מערכת העיכול, יש את המעי הגס, את המעיים בכלל, יש לא רחוק משם גם את הרקטום. זה כאילו, אז מה בעצם קורה? זה הרחם מתנפח ופשוט מתחיל לגעת באחרים? מתנפח, לא דווקא מתנפח. שנייה, אתה מעלה כאן כמה דברים שונים, אז שנייה. אם אנחנו מדברים על אדנומיוזיס, שזה הנגעים של האנדו בתוך השריר של הרחם, אז זה באמת יכול לגרום לשינוי בצורה של הרחם, לשינוי בגודל של הרחם, אפילו יש לזה תסמינים גם שונים קצת משל אנדו, תסמינים משלו, נגיד את זה ככה, נגיד דימום ויסטי כבד, כאבים ביחסים, כאבים אחרי אורגזמה גם, כחילות. אז אנדומטריוזיס פחות משפיע על דברים האלה מאדנומיוזיס? כן, כן, כן. למרות שיש נשים שיש להן גם תסמינים של אדנומיוזיס ללא אדנומיוזיס, המדע עדיין לא פיצח את זה. הבנתי, אז בעצם נחזור להידבקויות. איך זה מגיע למצב שזה נדבק? אז זה אנדומטריוזיס, זה מחוץ לרחם. יש, כמו שאמרתי מקודם, איברים ברצפת האגן, באגן בכלל, שהם ליד הרחם, צמודים לרחם, סמוכים לרחם, וכשיש שם נגעים, כשהם עם טיפול או בלי טיפול, אתה יודע, יש כאלה שזה עובד להם, יש כאלה שלא, כשיש תהליכים הורמונליים של ביוץ, וכשהנגעים האלה בעצם מגיבים, מתנהגים אותו דבר כמו רירית הרחם, אז נוצרת שם, נפלה לי האוזניה, רגע. שומע אותי? כן. אוקיי. נוצרת שם בעצם דלקתיות מקומית, איך אני אגיד את זה? פעילה, אוקיי? יש איזה עניין עם הנגעים, זה שהם יכולים להיות פעילים ויכולים להיות לא פעילים, זה תלוי בפעילות ההורמונלית.
גם נגעים פעילים וגם נגעים לא פעילים יכולים להרחיב, זה או ליצור הידבקויות, אבל בעיקר כשהם כן פעילים, אין לדימום לאן לצאת, זה לא נמצא בתוך הרחם, אין לאן להתפנות, אין פתח החוצה מהגוף, זה לא המקום הטבעי של זה. וזה יוצר דלקות מקומיות, וככה כאילו איברים, אם יש נגיד נגע על הרחם, והשלפוחית צמודה לרחם, והנגע מדמם, כי זה מה שרירית הרחם עושה, זה נדבק, האיברים נדבקים אחד לשני. זה יכול להיות כל מיני איברים. תלוי במיקום של הנגעים בעצם, ותלוי בפעילות ההורמונלית. אז זה באמת מעוות אנטומית את האיברים באגן. וזה בצורה כזו יכול להשפיע גם על מערכות אחרות, ולהכאיב, ולעשות סיסו וסימקו. עכשיו, לסיכומו של עניין, בעצם אנדומטריוזיס זה דלקת כרונית, כן. שבעצם משפיעה על הגוף בצורה לא נעימה. To say the least. ואיך את בעצם מתמודדת עם הכאב ועם כל הדברים האלה היום? כאילו, אמרת דיכוי הורמונלי עוזר, אבל הוא עוזר עם הכאב. כן, גם תזונה. תזונה? כן. איזה תזונה? כן, גם וגם. אז שנייה, קודם כל אצלי, אני חייבת להגיד שאצלי באופן ספציפי, אני על זואלי מלפני תחילת 2021, פשוט בתחילת 2021, אחרי שהובחנתי, התחלתי ליטול אותו, את הגלולה ברצף, כאילו התחלתי לחבר את החפיסות, וזה בעצם מדכא את הפעילות ההורמונלית, ואצלי זה עובד גם ברמה שאין לי דימומים. כל השנים, עד עכשיו, טפו, אין דימומים, ואני גם מתחזקת מחזיתות שונות. תזונה אנטי-דלקתית, זה אומר המון דברים, וזה משהו שצריך להבין, כל אחת באופן אינדיבידואלי, מה עובד לה מהבחינה הזו, כי זה מאוד מאוד אינדיבידואלי, התגובה של הגוף, סתם נגיד, לדוגמה, בשר בקר, בשר אדום. בעיקרון, בגדול, לפי ההגדרה רפואית, מדעית, זה מזון שהוא דלקתי. האם זה אומר שכל אחת עם אנדו שתאכל בשר יכאב לה או תדמם יותר? לא, זה לא מה שזה אומר. זה אומר שכל אחת תגיב לזה בצורה שונה. אז זה הרבה זמן, תקופות ארוכות של ניסוי וטעייה על הגוף. לראות איך הוא מגיב לכל דבר ולראות מה עושה לו טוב, מה מרגיע, מה משקיט את התסמינים, מה מחמיר. אז יש את זה, ויש גם דיקור שאני גם עושה מתחילת האבחון פחות או יותר, כמה חודשים אחרי שהובחנתי. וזה גם, אני גם בטיפול פסיכולוגי, שזה גם בשביל האנדו, גם בשביל הכל בעצם, אבל זה גם עוזר כי גוף ונפש, שזה מחוברים וזה. ואני יכולה להגיד על עצמי היום, באופן ספציפי, 2025, שלצערי המחלות הנלוות הן אלה שהרבה יותר מפריעות לי. בעיקר פיזית, גם נפשית, אבל פיזית. זה כאילו עניין של פרופורציה כזה, כאילו זה מתגמד. בנוסף לכל זה, גם יש לי רישיון לקנאביס רפואי, על התוויה של כאב, בגלל האנדומטריוזיס, ובעיקרון אני באופן ספציפי משתמשת גם בתפרחות וגם בשמן CBD. שמן CBD שהוא עשיר ב-CBD, כשמו כן הוא, זה חומר אנטי-דלקתי, וככה זה, עם הזמן זה עוזר להוריד את הדלקתיות בגוף שלי. אני חייבת להגיד שאצלי באופן ספציפי היה סוג של, אני לא רוצה לקרוא לזה נס כי אני לא מאמינה בניסים, אז כן, אני מסתכלת על זה בצורה רפואית לגמרי. לי בעבר, לא לי האוזניה על הרצפה. בעיות טכניות. כן. גם אני אפיל את האוזניות שלי. האוזניות האלה. קרציף לך. רגע. תשטפי את האוזניות אחר כך.
אז כשאנחנו מדברים על CBD זה באמת חומר שהוא אנטי-דלקתי, זה חומר שהוא אנטי-דלקתי, והוא גם עובד בשימוש ממושך, זאת אומרת שההשפעה שלו היא בשימוש ממושך, ואני לוקחת באופן קבוע שמן CBD, שבאמת עוזר לדלקתיות של הגוף. זה לא עכשיו קסם והכל טוב ויפה, כנראה שעדיין יש דלקתיות בגוף, אבל פחות ממה שהייתה אמורה להיות אם לא הייתי מטפלת. והתפרחות גם, יש בהם גם CBD, זה יותר נמוך, אבל זה יותר ה-THC, יותר האפקט של השיכוך כאב, או שזה מרגיע לי גם בחילות, או כל מיני עניינים עיכוליים. ואני חייבת להגיד שלפני, מתי זה היה? 4 שנים אולי? 3 שנים? באחת הביקורות אצל המומחה שלי, אני גיליתי אז הייתה לי החמרה קלינית. בעיקרון בפעם הראשונה שהגעתי אליו הוא ישר זיהה שיש מתח ורגישות ברצועה האוטוסקרלית השמאלית, זו אחת הרצועות שמחזיקות את הרחם במקום, וזה מקום שבו בדרך כלל יושבים נגעים, וממצא קליני כזה זה בדרך כלל אומר שכנראה שיש שם נגעים, גם יש תסמינים וכו'. ובהמשך הזמן, אז נוצרה לי הידבקות של השחלה השמאלית לרצועה הזאת של הרחם, ואז כמובן לקחתי את זה מאוד קשה, ההחמרה של המחלה וזה, וצריך גם לחשוב על זה שמה שחשוב זה התסמינים, פחות העניינים הקליניים. כי זה יותר משנה, זה לא משנה מה המצב של המחלה עצמה, כאילו זה פחות משנה, יותר משנה התסמינים ולהצליח להרגיע אותם. אצלי מה שקרה זה שבהמשך, כנראה שתודות לטיפולים מכל החזיתות, הקפדה על טיפולים מכל החזיתות, זה היה לפני 2 נראה לי, או שנה, שהגעתי לביקורת, וברקוביץ' בדק אותי, ופתאום הוא אומר לי, השחלה ניידת, השחלה השמאלית ניידת. אני כזה, רגע, מה? היא ניידת? אתה בטוח? הוא אומר לי, כן, למה? היא הייתה דבוקה. בקיצור, הייתי בהלם מזה שפתאום השחלה שלי השתחררה. יכול להיות שזה תודות ל-CBD, יכול להיות שזה תודות לדיקור, יכול להיות שזה השילוב, אני לא יודעת, אבל מבחינת איך שאני מאמינה במדע ובחומרים אנטי-דלקתיים כמו CBD, משהו פה עבד והשתחררה לי ההידבקות, ובכלל כאילו עם השנים אני פחות סובלת בדרך כלל מהתסמינים של האנדו ומהכאבים של האנדו. כמובן שיש תקופות כאלה ויש תקופות כאלה, אבל זה בגדול. קורה שיש לי כאבים פתאום חזקים יותר, אבל זה לא מה כך או כך זה לא מה שהיה בעבר, שזה לפני שהובחנתי זה היה ברמה שזה השבית אותי לחודשים, כאילו בקטע של בערך 3 שבועות ברצף כל פעם. אלה היו החיים שלי במיטה עם משככי כאבים וכאבי תופת, והמשככים לא עזרו, זה מה שאני מנסה כאילו בעצם להגיד במקרה הזה. ברמה כזאת. גם משככים, אני זוכר, גם השפיעו בצורה לא טובה בשלב מסוים. כן, זה נורא מעצבן, אני כל כך סבלתי. שימוש יתר באדוויל, זה היה אדוויל שגרם לך לגסטריטיס? זה אדוויל באופן ספציפי, כן, זה פשוט אדוויל, זה תרופה אחת שנמצאת, ששייכת לקבוצה של תרופות שנקראת תרופות, רגע, שאני לא אתבלבל, זה נקרא NSAID, זה הראשי תיבות של זה, תרופות לא סטרואידיות שנוגדות דלקת. ולא ידעתי שמה שיש לי זה דלקת כרונית בעצם, אבל אני ידעתי שזה משכך כאבים, וזה מה שניסיתי, לא ניסיתי אף פעם דברים חזקים, וזה לא עזר. השתמשתי עוד ועוד ועוד, שימוש באמת כבד, מבחינת כדורים, מבחינת כמות הכדורים, מבחינת התדירות של הנטילה, ובסופו של דבר, בגלל שזו קבוצה של תרופות שבשימוש ממושך ושימוש כבד, יש לה תופעות לוואי של להרוס את השכבה בקיבה שמגינה מפני חומציות. וזה הרס לי אותה לצמיתות.
וזה משהו שהוא בלתי הפיך, וזה גרם לי לדלקת כרונית בקיבה, כי לא היו מספיק דלקות לפני זה. אבל את אומרת דלקת כרונית, השאלה היא האם, כאילו, עד כמה זה יומיומית באמת את מרגישה את זה, את הגסטריטיס הזה. זה תלוי בכל מיני דברים. זה תלוי אני יודע שאנחנו עוברים למשהו אחר, אבל אני פשוט... אבל זה חלק לכל אחת יש חלק אני פשוט מתעניין לדעת, יש דברים שאת אוכלת שגורמים לתגובה מזה יותר, או... כן, כן. בעיקרון כשיש עודף דלקתיות בכלל בגוף, או ספציפית במערכת העיכול, ספציפית בקיבה, יש מאכלים שצריך להימנע מהם, כל מיני מאכלים שמגרים את הקיבה, אם זה יכול להיות אוכל מטוגן, אוכל חריף, אלכוהול, או כל מיני מזונות חומציים. אני אוהב חריף. מה? אבל אני אוהב חריף. אז תאכל חריף, מה אתה רוצה ממני? חריף אני גם ככה לא אוכלת, אבל כל השאר אני משתדלת לא להגזים, ושזה יהיה כאילו בכמויות הגיוניות שלו, או בתדירויות הגיוניות שזה יעשה לי כמה שפחות נזק, כי זה גם לתסמינים, חוץ מנזק שלא מרגישים אותו, יש גם נזק שכן מרגישים אותו. אוקיי. ואני לוקחת תוספים שעוזרים לזה. ולסיום של פרק הראשון, בסופו של דבר את מתמודדת עם המחלה הזאת הרבה שנים. זה כנראה מילדות. את הגעת לסיטואציה שבה מצאת את הדרך שלך מבחינת תזונה, מבחינת טיפול עם הכאב, ואת כמובן, ולפי מה שאני יודע, את כמובן גם עוד נאבקת להמשיך הלאה. מהבחינה, מהצד הנפשי, מהצד הרפואי, ועכשיו זה משהו שפחות הדגשת ואמרת, אז אני אגיד, כי אני רואה את זה כל יום, יש השפעה מאוד מאוד חזקה לקהילות שאת נמצאת בה, יש להם השפעה מאוד חזקה עלייך, לטובה. בטח. שם אחת בשביל השנייה. ואני חושב שזה אחד מהמסרים החשובים פה, למאזינים בגדול, שאנשים שמקשיבות לסיפור שלך, יבינו שיש, שלצאת החוצה לקהילות הללו, בין אם זה בפייסבוק, קבוצות וואטסאפ, איך קוראים לזה, לא יודע מה, טלגרם, כל מקום שיש בעצם קבוצות תמיכה, ושל נשים שחוות את אותו הדבר, זה מאוד יכול לעזור להן, ולכן אם יש פה איזה מאזינה שבמקרה נפלה פה במקרה לפודקאסט הזה, ומתחילה לזהות כל מיני דברים דומים אצלה, מרגיש לה מוכר מדי, או חששות, יש מקורות כמו, איך קראת לזה, עמותה אנדו לישראל? יש עמותת אנדומטריוזיס ישראל, יש להם אתר ויש להם קבוצות שונות בפייסבוק, קבוצות של העמותה, יש את אחיות אנדומטריוזיס. מאוד מקווה שזה יעזור לכל אחת בשהי. וזה היה הפרק הראשון של הפודקאסט, זה לא תינוק, זה אנדו. אם יש לכם שאלות, הערות, או שאתם סתם רוצות לשתף, תרגישו חופשי לרשום בתגובות ואני אקרא אותן. אם תרצו לראות עוד מהתוכן הזה, תעשו follow או subscribe אם אתם ביוטיוב, ונראה אתכם בפעם הבאה.